שלום לכולם. מדבר ינון אלוש, מדבר אופק אלפסי וינון אלוש. מדברים. אז... טוב, כאן אנחנו נראה לכם מעלית של חפצים. אני בינתיים סוגר אותה, שזה יהיה יפה. כן, סגור אותה. כן, זה מה שאמרתי. אני לבינתיים אשים פה חפץ. אשים, אתה יודע, באופר. כן. נגיד שזה בתוך בית. הנה, הכל הגיע לפה, הנה אני אקרח שאני... תראה להם שזה בצ'סט. אני אשים פה שוב את ה-TNT. לא TNT. זה ה-TNT מגיע עד לצ'סט. זה לכל הצלמים בסורבייבל, שזה כמוני וכמו אלפסי. זה הרעיון שלי. ואתם רואים, יש לכם פה... רעיון מגניב מאוד, לא יודע איך הוא אפילו חשב עליו. חלק מאוד. פה אתם מפעילים, נגיד שכל זה סגור, פשוט אין לי כוח. פה, יודעים מה, יאללה, רק בשביל השמקסיות. יאללה, נגיד. פה אתם מפעילים ומחבים את זה, ופה אתם שמים את החפץ. עכשיו זרקתי לצ'יינה אבן. זה מחובר גלוק. ועכשיו זה מחובר. ועכשיו תעלה למעלה, אחי. אבן הגיע. הנה, כפי שאתם רואים, פתאום נהיה פה 4, והנה ה-TNT גם עולה פה. וזהו. עכשיו... עכשיו בואו נתחיל לבנות את זה. טוב, אז חזרנו ולחפצים שאנחנו צריכים. כמו שאתם רואים, בלוק כלשהו, רדסטון טורץ', זבר, רדסטון. מה אתה עושה? זה לרדסטון אחורית. טוב, וזה החפצים. כעת בואו נבנה. התחלת? אוקיי, אז ככה. שמים את ה... אני את האמת לא יודע איך לבנות את זה, אז אני בונה את זה. שמים את החר הזה שהוא כמו אופר, רק שהוא לא אופר. זה... התבלבלתי מקודם. כאילו משפך הזה. האופר שמנסה להיות אופר. נגיד את זה ככה. שמים צ'סט שיט. עכשיו שוברים, הולכים למטה, שוברים אחד כן, אחד לא. תמשיך את זה אחרי. טוב, את זה לפחות אני יודע לעשות. כן, את זה הוא יעשה, מה אתה עושה? גם את זה הוא לא יודע לעשות. לא סתם, ככה יהיה את זה. יאללה, עכשיו שים על זה ככה, איפה שנו וזה. יאללה, שים, אני בינתיים. שמת? שוברים ככה, שים, בואו למטה. כאן, למטה. אוי. שים את הקקי הזה. שאני יודע איך קוראים לו, ככה משפך לפה, תסתכל פה למטה, תראה להם פה מלמטה. לא הייתי באזור, תעשה את זה שוב. באמת, שמים פה את המשחזרת צאן, עכשיו קוראים לדבר הזה, לוחצים על שיפט, ואז לוחצים על הרפיטר, והשלופציק הזה הקטן שפה, פונה לשם, ואותו דבר לצד השני, ככה השלופציקים שלהם מתחברים. לוחצים על שיפט, שמים בלוק כלשהו, כל שיט. בתוך הרפיטר הזה, המשפך הזה, עושים ככה, שמים בלוק, וזהו. עכשיו זה מפעיל. עכשיו רק בוא נעשה להם את ההדגמה. רגע, לא זהו. לוחצים על שיפט ושמים פה אופרים, וזהו. עכשיו זה זהו. אני דקה הולך לתיבה לעבוד שאין כלום, ואתם רואים הכל ריק. חכו, תשאר בתיבה. עכשיו אני אשים פה טורצ'ים. ואני שם פה עוד כל מיני דברים. כי בא לי אני לפתור את זה. לעשות את זה ככה. אתם רואים, אני זורק פה את כל הדברים שיש לי. אלה למעלה. זה עדיין בדרך. לא, פשוט עוד לא הדלקנו. יאללה, עלה. בוא לפה. הנה, הכל פה, כל הטורצ'ים עכשיו נצמדים לנו פה. 7, 8, 9. 10, 11, 12. טוב, כעת בוא נתקדם לדבר הבא. כעת, אתה חכם? כעת. טוב, יאללה, בוא נלך למכונת הבטיחים. בוא נלך לחוות הבטיחים. טה-טה-טה. מכונת הבטיחים, מה זה חוות הבטיחים? טוב, צריך לנו פה בטיח. יאללה, בוא נשים פה בטיח. רואים סטאק? סטאק. זה משהו קטן שעבדנו עליו. הוא גוזם אבטיחים ברגע שהם נהיים בשלים.
בסורווייבל מאוד עושים... מאוד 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 פשוטה. איי מה איי איי. זה בשניות? לא נכון, עושים אותו ב3 שניות. סתם. שאתם רואים, לא כל פעם מתמלל לנו באבטיחים, חוץ מכמה דברים שאני לא יודע למה הם נמצאים פה. כי זרקתי אותם שם מההוצאה הקודמת. זה, גם דלת, הבתים. די. אבטיחים. אוקיי, עכשיו בגללך אני צריך להכין אבטיח. לוקחים מלון. איך מכינים את האחר הזה? אוי, מה אתה? ככה אבטיחים. תפסיק להפיל עליי אבטיחים. למה זה כיף? קיץ. פגר. יאללה, בואו נתחיל לבנות את זה. הנה, כפי שאתם רואים, נהייתי לם כזה שרק שם מהאבטיחים. בואו נתחיל לבנות את זה הבא. זהו, אני מכבד את זה. הנה, יאללה. כפי שאתם רואים, מה כל פעם מתמלל לנו בכיף. תביא לי אבטיח אחד. כך. יאללה. שיט, לא שיט. לא שכפנתי, דקה, איך תשפן. איפה אתה? וואו. כך. ככה אבטיחים. וואו. כך, וזהו. שיט. יופי, לא. חמוד. אני רק צריכה. טוב, יאללה, תתחיל לבנות את זה. גם משהו שאני לא באמת יודעת להתחיל לבנות. איך זה עובד עדיין? זר. טוב, איך בונים את זה? אחי, תעשה את האחר הזה של לקיחת חפצים. כן, הוא כך. טוב, שאתם רואים, אפשר לראות פה, למטה, בשורת חפצים, מה יש. תעשה את זה כמו פה, כמו באחר הזה. אין לי כוח. טוב, הנה סתם בלוק כלשהו. זכוכית, סתם בלוק כלשהו. איך לוקחים את זה משם? רק שיש פה כבר איזה גפים. צריך קורץ'. וזהו, יאללה. טוב, יאללה, אין לי כוח. בוא, יאללה, תבנה את זה. יאללה, בוא נתחיל. שכחתי. יאללה, אני מעתיק את זה גם. יאללה, ככה נשים. תעשה רק אחד, תקרא כבר שתיים. כן, סטיקי, ככה. הכי פשוט שבעולם. שכחתי, חכה רגע, שכחתי. אוקיי, שכחתי. בטח, מה אתה? מה אתה עושה? תקל! בדיוק כמו כאן. מה, אתה חולה? לא, אנחנו עושים אחד, אנחנו לא צריכים 3. לא, עושים רק 2. אחד, לא 2. אחד, יאללה, אחד צריך לעשות. יאללה, 2. עושים אחד כזה שזה יהיה לסורווייבל. טוב, יאללה, נו. וואי, איך עושים את זה? שכחתי. לא שכחת, מעולם לא ידעת. צודק, אבל... נראה לי ככה. שמים משפכים. הרבה משפכים. שלנו להשפך. ראית, בניתי. וואו, גבר. עכשיו זה לנו פה תיבה פסילה, פצוי. למה אני רצתי טובות? הנה. שמתי רדסטון. יאללה, עכשיו נשים אבטיחים. יאללה, שים אבטיחות. ופייל. פייל. כי לא שמת פה כזה. אני קצת דפוק. כן. וואלה, שכחתי. זה עולה. יאללה. ככה? שים אבטיח. רגע, ככה, לא? איך שמים את זה ככה? כן. ופה בתוך המשפך שמנסה להיות משפך, שמים דירק. מה אתה מבין? גרם. עכשיו? הנה, זה עובד. איזה גיאני. בואו תראו שזה מגיע לצ'סט. הנה. בוא לפה. בוא כבר. כמה? אני שם אבטיחים, שיבו, איזה יופי. 18, 19, 20, 21, 22, יאללה. טוב. אלה המקומות שלנו. שלנו. אתה נכון של ינון. טוב, אנחנו סיימנו. אז יאללה ביי, אבטיח. נשמח ללייק, סאב.